אחים יקרים, היום אנחנו נדבר על נושא מאוד פשוט, שאני מאוד מאוד רוצה להתחזק בו. אמונה תמימה בבורא עולם, אמונה פשוטה בבורא עולם, לא אמונה מסובכת, אמונה של יהודי פשוט. חבקוק, הנביא חבקוק בא ואומר, הגמרא אומרת, בא חבקוק והעמידן על אחד, צדיק באמונתו יחיה. צדיק באמונתו יחיה, זה אומר שצדיק, כדי להיות צדיק בעולם שלנו, הדבר היחיד שהוא צריך, זה אמונה. אמונה תיקח אותך למקומות הטובים ביותר בעולם. אמונה תוביל אותך לשלוות נפש. אמונה תוביל אותך לשמחה. אמונה תוביל אותך ליישוב הדעת. אמונה תוביל אותך, לאף פעם לא יהיה לך ייאוש בעולם. גם ברגעים קשים, גם ברגעים שלא הולך, תדע שיש מנהיג לעולם. יש אבא למעלה בשמיים, הוא מנהיג, הוא מוביל, הוא עושה הכל, והוא עושה הכל לטובה. אחים יקרים ואהובים, היום אנחנו נלמד את הבסיס הפשוט ביותר של אמונה. אני עד גיל 18-19 למדתי בישיבות. למדתי גמרא, למדתי רשב"א, למדתי רטב"א, למדתי מה שלומדים בישיבות, מה שנקרא תורה ברמה גבוהה. אבל אני זוכר בעצמי שדבר אחד לא לימדו אותי, שיש בורא לעולם שאוהב אותי ודואג לי והכל בידיים שלו. וכתוצאה מכך, היו לי הרבה רגעים של משברים בחיים. רגעים של מה יהיה איתי. רגעים שאני לא מצליח. רגעים של שאלה, למה לא יש ולי אין? למה זה מקבל ואני לא מקבל? למה הוא, יש לו סנדוויץ'ים טעימים ואני ילד, אני מקבל לחם עם מרגרינה? למה הוא יושן בחדר משלו ואני יושן בחדר עם שלושה ארבעה אחים ביחד? הרבה שאלות היו לי בחיים. עד שברוך השם זכיתי להכיר ולדעת באמונה שלמה ופשוטה ותמימה, במאת האחוזים, יש בורא לעולם, אבל זה לא רק שיש בורא לעולם, שזו נקודה חשובה, תדע שיש בורא לעולם. הגוף שאתה חי בתוכו לא בא במקרה לעולם. מישהו ברא אותו, מישהו מחיה אותך, מישהו נותן לך שכל, מישהו נותן לך את הפרנסה שלך, זה לא עולם הפקר. אז היום נלמד את הבסיס של היהדות. יש שלוש מדרגות באמונה. שלוש מדרגות פשוטות באמונה. מדרגה ראשונה זה יהודי קם בבוקר, יודע שיש בורא לעולם. ברגע שאני מאמין שיש בורא לעולם, אני מקיים בזה מצוות עשה מהתורה, כך כותב הרמב״ם, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. כשאני מאמין בבורא עולם, שיש בורא עולם שברא אותי, שם חיה אותי, אני מקיים בזה מצוות עשה מהתורה. שאני יודע שיש אבא למעלה, זו המדרגה הראשונה באמונה. היא לא מדרגה גבוהה. כל ילד צריך לדעת. שאני רואה כוס, אני יודע שמישהו עשה את הכוס. שאני רואה מיקרופון, אני יודע שמישהו ברא את המיקרופון, מישהו יצר מיקרופון. כי יש פה סדר. אני צריך לדעת שיש סדר לעולם. יש סדר לבריאה. יודעים, עומד מולי בן אדם עם עיניים, רואה אותי. שומע אותי, מריח, תואם, מחייך, יש לו שיניים יפות. מי ברא אותו? מי ברא את הדבר המסודר הזה? מי ברא את הדבר המסודר הזה? מי ברא את השמש שמאירה ומחממת לנו את כדור הארץ? מי ברא לנו את הירח שמאיר לנו בלילה? את העננים שמביאים לנו גשם? את הפירות והירקות שצומחים לנו מהאדמה? את הבהמות? את החיות? את הסדר הנפלא הזה, מי ברא? כשאני שואל את עצמי את השאלה הזאת, מי ברא אותי, מתחדדת אצלי הידיעה והאמונה בבורא עולם, שיש בורא לעולם, אבל אני מתמלא בשמחה באותו רגע שאני יודע שיש בורא לעולם. למה אני מתמלא בשמחה? כי אני יודע שאני לא לבד. יש לי חלומות, אני לא יודע מה יקרה איתי אחרי 120. לא יודע מה, אני אעשה את התפקיד שלי בעולם. 120 שנה הקדוש ברוך הוא ייתן לי לחיות פה, הלוואי. אני לא יודע מה יהיה איתי ב-120. אני אצליח לעמוד במבחן או לא אצליח לעמוד במבחן? זו שאלה שאני שואל את עצמי הרבה פעמים. אני עובד כל בוקר, קם עובד את השם יתברך. לפעמים מצליח יותר, לפעמים מצליח פחות. לפעמים עושה טעויות, אני מלא בטעויות. כמו כל בני האדם, רוב בני האדם. לפעמים נכשל חס ושלום, לפעמים מצליח. כמו שאומרים ברחוב, יום עסל, יום בסל.
יום דבש, אסל בערמי, בערבית זה דבש, יום בצל, בצל, יום מתוק, יום פחות מתוק. אני לא יודע מה יקרה איתי בחיים, אבל ביום שאני יודע, ברגע שאני נזכר, שיש בורא לעולם, שברא אותי, שאוהב אותי, שמחיה אותי, שהוא לא יעזוב אותי אף פעם, אני מתמלא בשמחה. למה אני מתמלא בשמחה? כי אני יודע שאני בידיים טובות. מי יוכל לקחת ממני את הנשמה שלי, או את החיים שלי, אם אני בידיים של בורא עולם? וזו המדרגה השנייה באמונה. מדרגה יותר גבוהה מהידיעה שיש בורא לעולם. ילד בן 5, תשאל אותו יש בורא לעולם, הוא יגיד לך יש בורא לעולם. יש מישהו שברא את היקום הזה שאנחנו חיים בתוכו. יקום מדהים, עולם מלא בדברים נפלאים, מישהו ברא את זה. זו מדרגה ראשונה באמונה. מדרגה שנייה באמונה, זה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן גזרו עליו מלמעלה. אדם לא נוגע באצבע הקטנה שלו, לא מקבל מכה באצבע הקטנה שלו, אלא אם כן מכריזים על זה מלמעלה. בבית דין של מעלה אומרים, יגאל כהן, חס ושלום, מגיע לו איזושהי מכה קטנה באצבע, ורק אז הוא מקבל מכה קטנה באצבע. זו המדרגה השנייה באמונה, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. נולדת בפרצוף מסוים, זה לא מקרה, אח יקר שלי, שנולדת בפרצוף מסוים. נולדת בפרצוף מסוים, כי הקדוש ברוך הוא החליט שתיוולד למשפחה שלך, בגובה שלך, עם העיניים שלך. הכסף שיש לך בארנק, זה לא אתה קבעת כמה כסף יהיה לך בארנק, זה בורא עולם קבע כמה כסף יהיה לך בארנק. לא אתה קובע עם מי תתחתן, בורא עולם קובע עם מי תתחתן. כשאתה אומר לאישה, את תנשאי לי, את מוכנה להתחתן איתי, כשאתה מציע נישואין, כשגבר מציע נישואין לאשתו, זה לא היא אומרת, yes I do, כן אני מסכימה. לא, בורא עולם מלמעלה אומר, כן, אתם תתחתנו, כי כך גזרה חוכמתו התברך. אדם בריא, חס ושלום, אדם חולה, זה לא מקרה, כך גזר המלך הגדול, בורא כל העולמות, שלבן אדם הזה יהיה בריאות, ולבן אדם הזה חס ושלום יהיה קושי. הבן אדם הזה הולך לו בחיים, כי הקדוש ברוך הוא גזר שילך לו בחיים. לבן אדם הזה לא הולך בחיים, לזה יש שלום בית, לזה אין שלום בית, לזה יש ילדים, לזה אין ילדים, לזה יצאו ילדים טובים, לזה יצאו ילדים פחות טובים. כל שנייה ושנייה בחיים שלך מונהגת, אתה מונהג על ידי המלך הכל יכול, שברא את כל העולמות, ברא את כל המלאכים, ברא את כל השבעה רקיעים, וכמובן ברא את העולם שלנו. זו מדרגה שנייה באמונה. מדרגה שנייה באמונה זה שהקדוש ברוך הוא ברא אותי, זו מדרגה ראשונה. שלח אותי לעולם, הוא לא משחק פינג פונג. זה לא מקרה נשמה טהורה שלי. הוא זרק אותי בשכונת התקווה להיוולד בשכונת התקווה. לא סתם נולדתי בשכונה, ולא סתם עברתי את מה שעברתי, את כל הקשיים והילדות הלא כל כך נעימה שעברתי בכסף וכל הקשיים שעברתי בחיים. כשהבנתי את זה, היה לי על מי להישען. כשאתה כל הזמן שואל למה לי? למה אני מסכן? למה אותי שלחו לפנימיה בגיל 7, שאני לא רואה אבא ולא רואה אמא? אז כשיש לי אבא שאני מבין שהוא המנהיג שלי, אז אני יכול להגיד, אני יודע שיש פה מישהו שמכוון, אני יודע שיש מישהו שמסדר לי את החיים, אני יודע שהקדוש ברוך הוא זה שהחליט. זו מדרגה שנייה. בכל רגע ורגע שתהיו בכדור הארץ, תפס אותך רמזור אדום, אח יקר שלי, תפס אותך חס ושלום שוטר, אם אתה תדע שזה בא מבורא עולם, החיים שלך יהיו חיים שלווים. יש מנהיג לבירה. יש מישהו שפה תופס את העניינים בידיים, והוא זה שמנווט לי את החיים. אני לא לבד. ועל זה דוד מלך ישראל אומר, גם כי אלך בגי... זה משפט שאמרתי אותו עשרות פעמים בחיים שלי, ואני מתחנן ומתפלל לבורא עולם, שייתן לי את היכולת להאמין במה שאני אומר. גם כי אלך בגי צל מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. כל משבר שתעברו בחיים שלכם, דוד המלך אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. כך דוד המלך אומר בתהילים. זה פסוק גם ביונה, אבל גם בתהילים זה כתוב. כל משבריך וגליך עליי עברו. כלומר, כל המשברים שיש בעולם עברו על דוד המלך, והוא ניצח אותם. למה? גם כי אלך בגי צל מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי.
כי אתה עמדי, כי הקדוש ברוך הוא איתך. אם אתה לבד, יכול להיות שאתה טיפול. יכול להיות שאתה תישבר. יכול להיות שיקרו דברים לא טובים. אבל אם אתה לא לבד, אם אתה עם הקדוש ברוך הוא, לעולם לא טיפול, לעולם לא תישבר, לעולם אתה לא לבד. לעולם אתה גם לא תתייאש. וזה מה שאומר רבי נחמן מברסלב עליו השלום, ייאוש שלא מדעת. ייאוש, אין ייאוש בעולם כלל. מה זה ייאוש? אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. המדרגה השלישית באמונה, שזה המדרגה הגבוהה ביותר, זה שלא רק אתה יודע שיש בורא לעולם, לא רק אתה יודע שהוא מנהיג את העולם, אלא אתה יודע גם שכל מה שהוא עושה בעולם בשבילך, לטובתך הוא עושה. זה המדרגה הסיאסים. זה המדרגה הכי גבוהה. מי שחי ככה, כמו תינוק שחי על אמא שלו. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. כלומר, דוד מלך ישראל בוטח בקדוש ברוך הוא, כמו שתינוק בוטח על אמא שלו. כמו שתינוק יודע שאמא שלו עושה לו רק דברים טובים, כך היה דוד מלך ישראל בוטח בקדוש ברוך הוא שיעשה איתו רק דברים טובים. כל מה שקורה איתכם בחיים, אחים יקרים ואהובים שלי, תדעו לכם, אם אתם תדעו כמה אהבה יש לקדוש ברוך הוא אליכם, כמה בורא עולם אוהב אתכם אהבת אמת, כי הוא ברא אתכם, כי הוא יצר אתכם חלק ממנו, כי אתם יצירת כפיו, כל נשימה ונשימה שלך, כי הוא מעשה לך את הריאות שתנשום, כל דופק בלב שלך זה אלוקים מעשה לך את הלב שהלב שלך ידפוק. אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, האהבה שלו אליך היא אהבת עולמים. הוא לא יעשה לך דבר רע. אתה יודע למה הוא לא יעשה לך דבר רע? כי הטוב המושלם ביותר בעולם זה הוא, י' ו-א' ו-ו' ו-א', מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ומה שאני אומר לכם עכשיו זה אני מדבר אל עצמי, כי אני צריך להתחזק באמונה. כי קשה לי לפעמים. כי לפעמים לא נוח לי, לפעמים חסר לי, ויש רק נחמה אחת. ותדעו לכם, נשמות טהורות שלי, למדתי ספרי פסיכולוגיה, ואני חוקר את הפסיכולוגיה של נפש האדם כדי ללמוד איך לעשות לאנשים טוב, איך לעודד אנשים, איך להרים אנשים שנמצאים בדיכאון, איך להוציא אנשים מחרדות, ולא מצאתי תרופה אמיתית לאדם שנמצא חלילה בדיכאון, או אדם שנמצא בחרדות, או אדם שנמצא בדכדוך, לא מצאתי תרופה טובה יותר מאשר אמונה בבורא עולם. כלומר, כשאתה מאמין בבורא עולם, הנפש שלך רגועה. אתה יודע שאתה בידיים של אבא. אף אחד בעולם לא יכול להזיק לך ולהרע לך מבלדי השם יתברך. המדרגה הגבוהה ביותר, אחים יקרים, ואני מאחל לכם אותה. אני מאחל לכם, אחים יקרים ואהובים שלי, שתזכו להגיע למדרגה הגבוהה ביותר. המדרגה הגבוהה ביותר שתדעו שכל מה שהשם עושה בעולם לטובה הוא עושה. וכל החיים שלכם מונהגים על הדרך הטובה ביותר בעולם. זה לא חייבת להיות הדרך הקלה ביותר. הרבה פעמים בן אדם שואל אותי, אם השם אוהב אותי, למה לא הביא לי דרך קלה? לא דרך קלה, אחים יקרים. לפעמים זו דרך קצת יותר קשה. זו דרך של עבודה. זו דרך שאתה צריך להתאמץ בה יותר. לא תמיד קל לך עם ההורים, לא תמיד קל לך בפרנסה, במיוחד עכשיו בתקופה של הקורונה, שהרבה אנשים צועקים הצילו, צועקים הצילו, אין לנו על מי להישען, אין לנו על מי להישען, ואני צועק ואומר, רבותיי, יש לכם את אבא שבשמיים. אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, אמרו, שמעתי את הרב פריאוף אמר, שמישהו אמר לו שאני מדבר יותר מדי על כסף. בשבילכם אני מדבר. אני, מה אכפת לי? יש לי את הפרנסה שלי, יש לי את בורא עולם, אני חי את החיים שלי. אני רוצה שלאחרים יהיה קל. נמאס לי לשמוע אנשים שקשה להם לחיות. נמאס לי לשמוע אנשים שאין להם מה לאכול. נמאס לי לשמוע אנשים שאומרים שקשה להם בקורונה ואין להם פרנסה. אני לא רוצה שיהיה להם רע. אז אני נותן להם את כל הכלים שהקדוש ברוך הוא חנן אותי, שאני יודע אותם, כדי לעזור להם. אחד מהכלים זה ברכת המזון בכוונה. ברכת המזון בכוונה, תברך על הלחם, אכלת לחם, תברך ברכת המזון. האל עזן אותנו ואת העולם כולו בטובו, בחן, בחסד, ברווח וברחמים רבים. נותן לחם לכל בשר, אתה כל יכול, אבא שבשמיים, אתה זן ופרנס את העולם. תכירו בגדולתו של השם יתברך. תכיר בכוח של הקדוש ברוך הוא, לא יחסר לך כסף כל ימי חייך, זה לא משנה קורונה או לא קורונה. כשהקדוש ברוך הוא זן ופרנס את העולם, הוא יכול לשלוח לך מיליונים. תאמין בכוח שלו. אם אתה מאמין, במי יש לך להאמין?
על מי יש לך להישען? ראש הממשלה נותן הצהרה, סגרו את האולמות, כל בעלי האולמות מסכנים. גמרנו. חס ושלום. וכי הקדוש ברוך הוא יש לו מעצור מלהושיע, הוא זן ומפרנס מיליארדים של חיות בהמות גם בזמן הקורונה. יש לו מעצור מלתת לך את הפרנסה שלך? רק תפתח את העיניים שלך, תראה מי זה, מי מחיה את העולם. מי מחזיק את העולם, מי נותן כוח לכל בריאה ובריאה. ברגע שתשאל את עצמך את השאלה הזו, ואני חוזר עכשיו למדרגה הראשונה, אחים יקרים שלי. שאלה אחת שצריכה ללוות אתכם כל החיים. כל החיים, כל בוקר, צהריים וערב. אני מדבר על זה 20 שנה. אני חי באמונה 30 שנה, 35 שנה. אני חי באמונה כל יום, כל יום, ואני שואל את עצמי את השאלה הזו עדיין. צדיק באמונתו יחיה. מי ברא אותי? שאלה פשוטה, יש לי שתי עיניים מסודרות. בכל עין יש לי מיליונים, מיליונים של פיקסלים. של מצלמת שרואה קדימה, רואה אחורה, רואה בחושך, רואה באור. שרואה צבעוני. המצלמות שבה יש לך בבית, בתי העיניים שלך, העיניים שאתה רואה אותי עכשיו, מי ברא אותם? הרי מפיצוצים לא יכול להיות שום דבר טוב. חייב להיות סדר לדבר המסודר. כל דבר מסודר חייב להיות לו מישהו מסדר. מעולם לא תלכו במדבר, או לא תהיו על הירח, או בכל כוכב אחר, ותראו משהו מסודר שמישהו לא סידר אותו. השאלה שמחדדת לך את האמונה, מי ברא את הגוף הזה שאני חי בתוכו? מי ברא את הנשמה הזו שאני חי בתוכה? הנשמה הטהורה שלי, וכל אחד ואחד מכם, רבותיי יקרים, אני מפציר בכם, שאלה פשוטה, מי ברא את כדור הארץ? מי ברא את הגרביטציה, את כוח המשיכה, שאפשר ללכת בכדור הארץ? יש פה חמצן, אנחנו נושמים חמצן, אנחנו אפילו לא שמים לב. מי סידר את החמצן בצורה כל כך מסודרת, שאנחנו יכולים לשבת בכדור הארץ? לשבת בכדור הארץ ולנשום אוויר בלי להתאמץ. מי סידר לנו את החמצן הזה בכדור הארץ? בירח אין חמצן, באין כוכב על פני הכל, כל מיליארדים הכוכבים שגילו עד עכשיו, לא מצאו כוכב אחד. כוכב אחד שיש בו אפשרות לנשום חמצן. כדור הארץ, אתה הולך, מי סידר לך פה חמצן? מי סידר לך שמיים כחולים בצבע כל כך יפה? עננים אוספים גשם מהים, מגיעים אלינו, מורידים לנו גשם, ממלאים לנו את הכינרת, מגיעים לנו את האגמים, מגיעים לנו את הבארות, ממלאים לנו במים, שגם בקיץ אנחנו נוכל לחיות. מי ברא את זה? מי ברא זכר ונקבה שמביאים ילדים לעולם? ילד בא לעולם, זה נס. תאר לך שיוציאו מכונית שיודעת לייצר מכונית קטנה. מכונית קטנה סוברו, שיודעת לייצר סוברית קטנה שיוצאת לה מהבטן, וכשיוצאת לה סוברית מהבטן, יוצא זרבובית של דלק ויודעת לתדלק אותה. החלב שיוצא מאימא, זה לא יאומן, לא יאומן. רכב שיודע להוציא רכב חדש, אימא שיולדת ילד, זה נס מהלך, וכל בן אדם אמור לשאול ריבונו של עולם, מי עשה מכונה כל כך מדהימה כמו אותה אימא שיודעת להביא חיים חדשים לעולם. אמא שהביאה אותך לעולם, אחים יקרים, 5 דקות אחרי הלידה הגיע לה חלב, חלב אם. חלב אם, אין מעבדה בעולם שיודעת לייצר חלב של אמא שמגיע אליך בחינם. תצעק ותגיד, בורא עולם אתה גדול. תצעק ותשאג ותגיד, ריבונו של עולם אתה חכם. בכל פרסומת למטרנה, לסימילק, לכל חברה אחרת, הם חייבים להצעיר בסוף הזה, חלב אם הוא הדבר הטוב, הוא החלב הטוב ביותר עבור הילד שלך. להגיד לך ילד יקר, יגיד לך אבא יקר, שאת מה שהקדוש ברוך הוא עשה בששת ימי בראשית, שהוא ברא גבר ואישה, הוא ברא כבר באישה את היכולת להאכיל את התינוק שלה באוכל הטוב ביותר בעולם. והגמרא במסכת נידה אומרת שהתינוק נמצא בבטן של אמא שלו, התינוק הזה, הפה שלו סגור והטבור שלו פתוח. הפה שלו סגור שלא יבלע משפיר, והטבור שלו פתוח, כדי שהוא יקבל משם את כל החמצן, את כל הויטמינים, את כל האוכל שהוא צריך מהאימא שלו. והנה זה פלא, כשהילד יוצא לעולם, נפלאות הבריאה, אחים יקרים, אלוקים ברא עולם נפלא, כדי שנתפעל ממנו, נתפעל מהחוכמה שלו, שנגיד ריבונו של עולם, מי כמוך? אין כמוך. אין כמו הקדוש ברוך הוא בעולם בחוכמה שלו. אין יצרן יותר משובח וחכם מהקדוש ברוך הוא ישתבח שמולד. כשאני לומד ומבין את גדולתו של השם יתברך,
אני רגוע. מי שהביא לי את חלב של אמא שלי כשנולדתי יביא לי פרנסה. הוא לא יעזוב אותך. לעולם הוא לא יעזוב אותך. הוא יביא לך פרנסה, גם אם לא יודע איפה תהיה, הוא לא יעזוב אותך, אחי. אל תדאג לפרנסה כל עוד אתה דואג שיהיה לך אמונה. אל תדאג לזיווג כל עוד אתה יודע שיש בורא לעולם, אלוקים יביא לך את הזיווג שלך. הוא הביא אותך לעולם, הוא נותן לך חמצן, הוא נותן לך דופק בלב, הוא ברא אותך, הוא נפח בתוכך נשמה יהודית. יש בתוכך נשמה יהודית? אתה חלק ממנו. לא יקרה לך שום דבר, אתה תמיד תהיה בידיים שלו. ומי שבוטח בהשם, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, מי שבוטח בגדולתו של הבורא יתברך, חסד יסובבנו. מובטח לך, יהודי יקר, שלא יחסר לך כל ימי חייך. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר. מה זה השם רואי לא יחסר? אם השם הוא הרואה שלך, רואה זה זה שהולך עם החליל ומוביל את העדר. מי הרואה שלך, יהודי יקר? מי מוביל אותך בחיים? קודשא בריחו? יוד ואה ווה ואה, בורא כל העולמות? אומר לך דוד המלך, אם השם הוא הרואה שלך, השם רואי, לא יחסר. לא יחסר לך כלום, גברת, לא יחסר לך כלום כל החיים שלך. אבל תדעו לכם, אחים יקרים, שאמונה צריך ללמוד בוקר, צהריים וערב. אני מעיד על עצמי. יום שאני לא לומד אמונה, אני חלש באמונה. אני דואג יותר, אני מפחד יותר, יש בי חששות, יש בי דאגות, יש בי כאבים, ויש בי חסרונות הרבה יותר מיום שאני לומד אמונה. ביום שאני נזכר בגדולתו של המלך, כשאני שואל את עצמי, מי ברא את הילדה שלי? מי ברא את היצור הזה שאומר לי, בוקר טוב אבא? מי ברא את לי את התלמידים שלי? מי ברא את כל האנשים שנמצאים פה? מי ברא את העולם שאני חי בתוכו? מישהו סידר את הסדר הזה, חייב להיות פה מסדר. ברך. הרב פריאוף אתמול אמר לי על הברך, שהוא הסתכל על הברך, רצועות. אני עברתי תאונת דרכים לפני 20 ומשהו שנה, ונקראה לי רצועה בברך, ונפגע לי המיניסקוס, והשתבח שמו לעד, אני מאז ועד היום, הברך שלי לא בסדר. היא בורחת לי מדי פעם. רצועה אחת חסרה לי ברגל, רצועה אחת שסוגרת את הברך, רצועה צולבת. הברך שלך עומדת, שתי עצמות אחת על אחת, אח יקר שלי. העצמות לא בורחות ימינה שמאלה, כי יש להם רצועות ששומרות עליהם. יש להם רצועה מקדימה שהיא צולבת את הברך, ויש להם שתי רצועות אחוריות וקדמיות ששומרות על הברך. אתה הולך יהודי יקר, העצמות שלך עם הסחוסים, זה מיליונים של ניסים מהלכים. ברך הולכת, מתקפלת ימין שמאל קדימה אחורה. מרפקים, אחים יקרים שלי, אצבעות, אצבעות שאנחנו יכולים להזיז אותה, באצבעות שלך זזות, זה אומר שמיליונים של ניורונים, של עצבים זזים, כי המוח שלך אמר ליד עכשיו לזוז, מהמוח עד ליד שלך, יש מיליונים של חוטים שרצים, שנותנים הוראה מהמוח ליד שלך, תזיז את היד. מי ברא את החוכמה האדירה הזאת? מי עשה לי חוטים בתוך הלב שלי? הלב שלך פועם, אח יקר שלי. הייתי פעם בצפון, באנו להתפלל מנחה. היינו 9, חסר לנו אחד. עבר שם היהודי בלי חולצה. אז החבר'ה קראו לו, בוא תצטרף איתנו למניין. אז הוא הצביע עליי ואמר לי, אם תוכיח לי שיש בורא לעולם, עכשיו תוכיח לי שיש בורא לעולם, אני מצטרף איתכם למניין. היה לו, הוא היה בלי חולצה. שמתי לו יד על החזה, אמרתי לו, אתה יודע מה יש לך פה מאחורה? אמר לי, לא. אמרתי לו, הלב שלך נמצא פה. איך עשוי הלב שלך, אתה יודע, אח יקר שלי? הלב שאתה רגיל אליו. הלב שעובד כבר 20 שנה, 30 שנה, אני לא יודע בן כמה אתה. אתה יודע ממה עשוי הלב שלך? 4 חדרים. 4 חדרים יש לך בלב. חדר אחד יונק, מקבל את הדם מהריאות, מעביר לחדר השני. החדר השני מעביר אותו חזרה לגוף. החדר השלישי מקבל אותו מהגוף, מעביר אותו לחדר הרביעי. החדר הרביעי מעביר אותו לריאות. חדר מפמפם, חדר מפמפם, משאבה, טטטם, טטטם, טטטם. שמעתם פעם אקו לב? אקו לב, אולטרסאונד לב. הלב שלך שואב 24 שעות, 7, בלי הפסקה של פעם אחת, בין 80 ל-100 פעימות בדקה. בין 70 ל-100 פעימות בדקה.
תתתם, שאיבה, מכניס לריאות, ריאות מחמצנות את הדם, מחזירות ללב, הלב מחזיר אותו לגוף. 24 שעות שבע, הלב שלך עובד, נשמה תאורה שלי. שאלתי אותו שאלה פשוטה. שאלה פשוטה. מי הפעיל את הלב? הלב התחיל לעבוד. לב זה חתיכת בשר. מי מפעיל לך את הלב? מי עשה את הזץ הראשון? שהלב שלך יתחיל לעבוד בבטן של אמא שנולדת, ששם הלב שלך יתחיל לעבוד, מי מפעיל לך את הלב? הוא לא ידע לענות לי. הלב שלך צועק, יש בורא לעולם. הלב שלך, הריאות שמחמצנות צועקות, יש בורא לעולם, שאיתך ושומר אותך והוא לא יעזוב אותך. קשה לך, שים יד על הלב, שמע את הלב שלך. תשמע את הלב שלך, תדע שיש לך אבא. תדע שאתה לא לבד. תדע שאתה בידיים הכי טובות בעולם. לא תפחד משום דבר, גם כי אלך בגץ על מוות לא ירע רע, כי אתה עימדי. מי מפעיל לך את הלב? אתם יודעים מי מפעיל לכם את הלב? חקרתי את זה. סביב הלב שלנו, תכנסו לגוגל, בוויקיפדיה, לב. איך לב פועם? זה מדהים. יש רשת של חשמל שסובבת סביב הלב, רשת של חשמל, הרשת של החשמל הזאת מגרה כל הזמן את הלב, תעבוד, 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 תעבוד. הרשת הזאת היא בעצם היא כמו רשת חשמלית שעושה פומפה על הלב, טטטם, טטטם, גורמת. לכן כשאדם מקבל דום לב, מה עושים לו? נותנים לו שוק חשמלי. שוק חשמלי כדי להחזיר לו את זרם החשמל שיש לו סביב הלב שלו. אחים יקרים ואהובים שלי, אמונה תמימה בבורא עולם, לדעת שיש בורא לעולם, זה לפתוח את העיניים, לפתוח את העיניים ולשאול מי ברא את העיניים. לשאול שאלה פשוטה מאוד, לראות פרח, פרח יפה, פרח קסום, פרח שמוציא, יש פה בחוץ עץ, בחצר פה, עץ שקוראים לו יערת דבש. זה פרח מדהים, זה בריאה נפלאה. אני כל כך אהבתי את זה, שעשו לי הפתעה ועשו לי פה עץ כזה. יש לו פרחים שזורקים ריח של דבש, זורקים ריח של דבש. אתם יודעים למה הם זורקים ריח של דבש? לקרוא לדבורים. תקשיבו טוב איך הפרחים, איך העצים האלה מתרבים. באה הדבורה, הדבורה יש לה רגליים סעירות. היא לוקחת את הזרעים, היא באה ויונקת מהצוף של הפרח. זה נקרא האבקה בעברית. באות הדבורים לקחת מהצוף, מהתא, מהריח המתוק שיש לפרחים הטעימים האלה. אז באה הדבורה ויונקת מהצוף, הרגליים שלה מלאות בשערות, נתפסים גרגירים ברגליים של הדבורה, היא עוברת לעץ הבא ומפרה אותו באבקנים שהיו על הרגליים השעירות של הדבורה. הדבורה הולכת ועושה בקיצור, גורמת שיהיה דור חדש של פרח אחד, אחי יקר שלי. פרח אחד, פרח אחד, נשמה תאורה שלי. שאל את עצמך כשאתה רואה פרח, מי ברא את הפרח הזה? מי ברא את הכתיפה הזאת? מי ברא את הצבע היפה הזה? מי ברא את הריח היפה הזה? ברגע שאתה תשאל את עצמך את השאלה הזאת, התשובה תהיה ברורה. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו לעד. בורא כל העולמות, ברא את הדבר הזה, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד לא יעזוב אותי. זו דרגה ראשונה באמונה. דרגה ראשונה באמונה, שיביתי השם לנגדי תמיד, כי מימיני בלמות. הנשמה הטהורה שלכם, אחים יקרים שלי, התחברתם פעם לנשמה שלכם? שמעתם את הנשמה שלכם בלילה מדברת איתכם? בתוך הגוף שלך יש נשמה אלוקית. אתה אמנם מרגיש בשר, ידיים בשרניות, ראש בשרני, עיניים בשרניות, אבל אתה לא בשר, אח יקר שלי. כי בשר לא יכול לאהוב, בשר לא יכול לסנוע, בשר לא יכול חס ושלום לרצות להתנקם. הגוף שלך, אח יקר שלי, זה כלי שמחיה אותו נשמה אלוקית טהורה, נשמה אלוקית שנמצאת בתוכך. ראיתם פעם סטייק מתאהב בסטייקית? יכול להיות שבשר מתאהב באישה? יכול להיות שבן אדם, ואני אגיד לכם עוד דוגמה, שתרגישו את הנשמה שלכם. מה הנשמה שלכם חסרה? הנשמה שלכם, אני אגיד לכם מה היא חסרה. אם הלכת ללמוד יום אחד לישון, יום אחד בלי ללמוד תורה, הנשמה שלך רעבה, אח יקר שלי. אכלת אוכל, הגוף שלך קיבל אוכל. הלכת לשחק, שיחקת, עשית, הגוף שלך קיבל את מה שהוא רוצה.
הנשמה התאורה שלך חסרה אוכל. באתם היום לשיעור תורה, עכשיו הנשמה שלכם אוכלת. הנשמה שלכם אוכלת אוכל עכשיו. היא מקבלת דברי תורה. הנשמה הזאת היא הכי מקרים שלי. יש בחלקים שהם... דוגמה אני אתן לכם. יש פעמים שאתה מסתכל על בן אדם, אתה מתאהב בו בחמש דקות. שמעתם פעם רב, התחברתם אליו בדקה, שמעתם רב אחר, לא התחברתם אליו בכלל. זה קורה. בחורה. נפגשת עם בחורה, הסתכלת עליה, אמרת, לא שלי. לא מתאימה. אותו דבר בחורה נפגשה עם גבר, מסתכלת, לא מתאים. ויש פעמים שאתה מסתכל על בחורה ואתה אומר, זאת שלי. מה בתוך הגוף שלך אומר, זאת שלי? הנשמה שלך מרגישה את זה. יש למעלה בעולם העליון אילן גדול של נשמות. אילן גדול של נשמות. האילן הגדול הזה, יש נשמות קרובות זו לזו, ויש נשמות רחוקות זו מזו. יש נשמות שהן קרובות זו לזו, מה הכוונה קרובות זו לזו? שיש ביניהם חיבור. יש ביניהם משהו מקשר. לפעמים אתה רואה בן אדם, אתה מתחבר אליו בשנייה. בשנייה אתה מתחבר אליו. ואתה לפעמים רואה בן אדם, אתה לא מתחבר אליו בכלל. אין שום קשר. אתה לא מרגיש שום חיבור אליו. החיבור הזה זה אומר נשמה קרובה או נשמה רחוקה. אחים יקרים ואהובים שלי, הנשמה שלכם שיש לכם תאוות, וכל נשמה שירדה לעולם עמדה לפני כן למעלה בשמיים. לפני שהנשמה נכנסה לתוך הגוף שלך, הנשמה שלך הייתה בעולם הנשמות. והקדוש ברוך הוא אמר לך, בני אהובי, אתה יורד לעולם, איך אתה רוצה להיוולד? אתה בחרת להיוולד איפה שרצית. ואני אגיד לכם גם למה. כך אומר סבא של החידה, אמרתי את זה כמה פעמים, אבל חשוב שתדעו את זה. אם אתה שואל את עצמך למה אני לא גבוה בעוד 20 סנטימטר, למה אין לי עיניים כחולות, למה אני לא שרירי, למה אני הגלגל, למה אני כך ולמה אני כך, דע לך יהודי יקר, שלפני שהנשמה שלך ירדה לעולם, הקדוש ברוך הוא לקח את הנשמה שלך ואמר לך, בני אהובי, אני שולח אותך לעולם מלא בניסיונות. העולם שלנו מלא בניסיונות. ניסיון של נשים, ניסיון של כסף, ניסיון של תאוות, ניסיון של גנבות, ניסיון של שנאת חינם, ניסיון של לשון הרע, מלא מלא בניסיונות, בן אהוב שלי. משביע אני אותך שתהיה צדיק ולא תהיה רשע. משביע אני אותך, כך משביע בורא עולם את הנשמה שירדה לעולם. כשהנשמה שלך ירדה לעולם, היא הייתה בעולם האמת, היא ראתה את קודש הבריחו, את המלך הגדול שברא אותה. ואתה נשמה יהודי יקר, חלק אלוה ממעל, כך אומר הזוהר הקדוש, ויפח באפיו נשמת חיים, שבורא עולם נפח בתוכך נשמה, אומר הזוהר הקדוש, מן דנפח מדילה נפח, כשהוא נפח בתוכך נשמה, משלו הוא נפח. חלק אלוה ממעל, אתה חלק מבורא עולם, חלק מיוחד מבורא עולם. וכשהקדוש ברוך הוא שאל אותך, בני אהובי, איפה אתה רוצה לרדת? שאל אותך, אתה רוצה להיות גבוה או נמוך? אתה אמרת, אני רוצה להיות בינוני ולא לא גבוה ולא נמוך. למה? אתה תהיה גבוה, יהיה לך ניסיון, גאווה, נשים, תרגיש טווס, תרגיש אחד שהוא מעל כולם. אמרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא רוצה להיות גבוה. אמר לך הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה גוף שרירי, אתה רוצה קוביות בבטן? אמרת לו, ריבונו של עולם, לא רוצה קוביות בבטן, קוביות בבטן, אני אלך בחוף הים, יעשה דאווינים על כולם. תן לי קרס הגלגלה מלאה בשערות, השתבח שמו לעד, אף אחד לא יסתכל עליי בחוף הים. אמרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תביאני לידי ניסיון. שאל אותך הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה בלורית? אמרת לו, ריבונו של עולם, קרחת. קרחת זה הצעקה האחרונה, לא רוצה בלורית, תן לי קרחת טובה, אוהב אותה כמו שאני. אתה עם בורא עולם ישבתם ותכננתם איך תיראה בדיוק אח יקר שלי. עשיר ואני, אמר לך בורא עולם, רוצה להיות הבן של ביל גייטס? רוצה להיות הבן של אבו אלה הזה שיש לו הרבה כסף? של שייח סעודי? אמרת לו בורא עולם, לא רוצה שייח סעודי. אם אני אהיה שייח סעודי, אני לא אצליח לתקן את התיקון שלי בעולם. רוצה בן אדם פשוט משכונת התקווה. רוצה בן אדם פשוט, אח יקר שלי, שבא לעולם, עושה את התיקון שלו בלי הרבה ארוונטות, בלי הרבה רעש וצלצולים. נשמות טהורות שלי,
תהיו שמחים בחלקכם, כי אתם בחרתם את חלקכם. אתם בחרתם לאיזה עדה תיוולדו, לאיזה משפחה תיוולדו, כסף או לא כסף, זיווגים ולא זיווגים, ובורא עולם שאל אותך על אשתך, היפה היא בעיניך עולב. כשהקדוש ברוך הוא אמר לך, הגיע פרק השידוכים, האיש מקדש, הנה הגברת, שאל אותך בורא עולם, מה אתה אומר בני אהובי? טובה היא בעיניך, הוא ישמיע לך את הווליום שלה, הוא ישמיע לך את הצעקות שלה, הוא ישמיע לך את הרגעים הטובים שלה והרגעים הפחות טובים שלה. ושאל אותך, בני אהובי, הטובה היא בעיניך עם לב. ואגב, צעקת, ריבונו של עולם, אני נמצא בעולם האמת, פה אני יודע מה באמת טוב לי. צעקת ואמרת, ריבונו של עולם, את זאתי אני רוצה, כי אני יודע שהיא האישה הטובה ביותר בעולם בשביל שאני אתקן את התיקון שלי. ואז יבוא אחד וישאל אותי, הרב, אם ככה למה אני לא רואה את זה פה? למה אני לא רואה את מה שאמרתי בעולם האמת שהיא הכי טובה בשבילי? כי אתה מסתכל בחוץ, גבר יקר. לכן הקדוש ברוך הוא ליבד אותנו, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. העיניים שלך רואות בחוץ נשים יפות, העיניים שלך רואות בחוץ דברים טובים, אל תסתכל על מה שלא שלך. לא תחמוד כל אשר לרעך, ביתו, שורו, חמורו, וכל אשר לרעך, כולל אשתו. אל תסתכל מה שיש בחוץ. אתה יודע למה לא תסתכל מה שיש בחוץ? כי מה שיש לך, זה בחירה של בורא עולם. מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, זה בחירה של בורא עולם, ובורא עולם לא עושה טעויות, אחים יקרים שלי. ופה אני מכניס את האמונה למקום של הסיפוק שלנו. אחים יקרים ואהובים שלי, אני, התיקון שלי בעולם, זה להיות בן אדם שמח. התיקון שלי בעולם, שאני נכנס פנימה לנשמה שלי, ואני שואל אותה, נשמה, נשמה, שכל אחד מכם דרך אגב צריך לעשות את זה מדי פעם. בלילה, תדבר עם הנשמה שלך. מה חסר לך? היא תענה לך. הנשמה תענה לך. תתחבר אליה. היא רעבה. אל תרעיב אותה. אל תתעלם ממנה. הנשמה שלך יש לה צרכים. מי שמתעלם מהצרכים של הנשמה, הנשמה תפגע בו חס ושלום. הוא ייכנס חס ושלום לעצבויות. תן אוכל לנשמה שלך. אחים יקרים, אני נותן לכם טיפ. כשאני נכנס לנשמה שלי פנימה ושואל את עצמי, נשמה, נשמה, מה קשה לך הכי הרבה בעולם? זה להיות שמח. אתם יודעים למה קשה לי להיות שמח? אני עובד על זה. להיות בשמחה כל הזמן. להיות בשמחה ולהסתפק במה שאלוקים נתן לי ולהיות תמיד שמח. כי אני ביקורתי. כי תמיד אני אומר, אני יכול לעשות יותר, אני יכול לקבל יותר, אני יכול לתת יותר, אני יכול ללמוד יותר, אני יכול להיות צדיק יותר, אני יכול לעשות זיכוי הרבים יותר, תמיד אני רוצה יותר. והקדוש ברוך הוא אומר לנשמה שלי, יגאל כהן, תפסיק, אני עשיתי אותך. שמח בני בחלקך. אני בראתי את החסרונות שלך, אני בראתי את המעלות שלך, אני נותן לך את הכוח להצליח או להיכשל. תקבל באהבה את מה שאבא שבשמיים גזר עליך. תקבל באהבה את מה שבורא עולם, כלומר, תהיה שלם עם עצמך. בחיים שלך אל תגיד לו הייתי. אל תגיד לו הייתי עכשיו בן אדם עשיר, לא הייתי בן אדם אחר, לא הייתי בן אדם פה והייתי בן אדם שם. אין כזה דבר לא הייתי. כי מה שאתה, זה לא בחירה שלך. הכסף שיש לך בארנק זה מספר שבורא עולם קבע. נכון, אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו יותר, שלא יהיה לנו קשה, שייתן לנו הרבה דברים טובים. אבל בד בבד, אחים יקרים שלי, תקבל באהבה את מה שקורה איתך. במילים פשוטות, אחים יקרים, המדרגה השנייה של אמונה. המדרגה השנייה של אמונה, שהמדרגה השלישית, אני לא יודע אם אני אספיק לדבר היום, אולי אני אדבר עליה בשיעור הבא. אבל המדרגה השנייה של אמונה היא פשוטה מאוד. המדרגה השנייה של אמונה זה אין נגיעה, אין נשימה אחת בעולם שהיא לא בידיים של הקדוש ברוך הוא. אין רגע אחד בעולם, תמרו רצור, ועל זה הקדוש ברוך הוא אומר, זה רב חיים מוולוז'ין, הסגולה שאמרתי לכם. אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. זו סגולה מדהימה. בכל רגע בעולם, אתה יכול להפך את כל העולם כולו, ולהפוך להיות בבסל לחמש דקות, על ידי שתאמין באותו רגע שאין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. כל העולם כולו, הולוגרמה של בורא עולם. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אין שנייה אחת בעולם שבורא עולם לא מחיה את העולם כולו. הבן אדם שעומד מולך,
זה בורא עולם. השוטר שעומד מולך זה בורא עולם. השופט שעומד מולך זה בורא עולם. מנהל הבנק שעומד מולך זה בורא עולם. המורה בבית ספר זה בורא עולם. המפקד בצבא זה בורא עולם. ראש הממשלה זה בורא עולם. הקורונה זה בורא עולם. כי אין עוד מלבדו של השם יתברך. אחד יחיד ומיוחד. לפני בריאת העולם היה אחד, בזמן בריאת העולם יש אחד, ואחרי בריאת העולם יהיה אחד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. בחירות, יהיה בחירות, לא יהיה בחירות, יבואו אנשים, לא יבואו אנשים, יהיה קורונה, לא יהיה קורונה. כל הדאגות האלה, אחים יקרים, באים כתוצאה מזה שאתה שוכח שאתה בידיים של אבא. המשל הזה הכי יפה שאמרתי פעם את הדוגמה הזאת, זו דוגמה כל כך יפה ופשוטה. תינוק, כשאני נוסע לירושלים, ואשתי מתקשרת אליי, יש לי פגישה בירושלים, אשתי מתקשרת אליי, שואלת אותי איפה אתה, אז ביציאה מבני ברק, אני אומר לה, אני ביציאה מבני ברק. כשאני באמצע הדרך, אני אומר לה, אני ליד הקסטל. ובכניסה לירושלים, אשתי מתקשרת אליי ושואלת אותי, איפה אני? אני עונה לה, בכניסה לירושלים. אבל אם היה אפשרות עכשיו לדבר עם תינוק, לקחת תינוק ולדבר איתו, ולשאול אותו, תינוק, תינוק, איפה אתה? והתינוק נוסע עם אמא שלו לירושלים. ביציאה מבני ברק הוא היה אומר, אני בידיים של אמא. בקסטל הוא היה אומר, אני בידיים של אמא. בכניסה לירושלים הוא היה אומר, אני בידיים של אמא. כל הדרך הוא יודע רק דבר אחד. הוא לא מכיר עולם חיצוני. הוא מכיר רק את הידיים של אמא. בדרך לירושלים אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. בגיל צעיר אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, הלכת לישון אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, קמת בבוקר אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, אתה אוכל ארוחת בוקר אתה בידיים שלו, יש לך פרנסה אתה בידיים שלו, אין לך פרנסה אתה בידיים שלו, אתה נושם, אתה בריא, אתה חס ושלום לא בריא, כל רגע ורגע בעולם אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. ואם השם הוא הרועה שלך, לא יחסר לך כלום כל ימי חייך. השם רועי, לא יחסר. בנודה שירביצני, על מי מנוחות ינעלני, נפשי ישובב ונחני ממעגלי צדק למען שמו, גם כי אלך בגץ על מוות לא יראה כי אתה עמדי. כלומר, אם אתה מרגיש שאתה בידיים של אבא כל ימי חייך, אין לך ממה לדאוג משום דבר. כי אתה תמיד תרגיש שאתה בידיים הכי טובות בעולם. אתה בידיים טובות, אח יקר שלי. וזה המדרגה השנייה באמונה. המדרגה השנייה הכי יקרים והאהובים שלי, זה לקבל את עצמך כמו שאתה, ולקבל את מה שעובר עליך, ולדעת שמה שעובר עליך בכל רגע ורגע, ולדעת שכל מה שיש לך בכל שנייה ושנייה, ולדעת שכל הדברים הטובים שקרו לך בחיים וכל הדברים הפחות טובים שקורים לך בחיים זה מעט השם יתברך וזה לטובתך. המדרגה השלישית הכי מקרים שלי, המדרגה השלישית והאחרונה, זה לדעת שלא רק הכל בידיים של השם יתברך, אלא הכל לטובה. הכל לטובה והכל בידיים הכי טובות בעולם, וכל מה שהשם עושה בעולם לטובה הוא עושה, אחים יקרים ואהובים שלי. וזה מלחמה, אוי, זה מלחמה קשה. לפעמים קשה, לפעמים אתה עצוב, לפעמים אתה מרגיש מדוכדך, לפעמים אתה מרגיש שלא הולך לך. יש ימים שאתה קם בבוקר ואתה מרגיש שהכל הולך הפוך. מה שרצית שילך ישר הלך ככה, מה שרצית שילך ככה הלך ככה. יש ימים הכי יקרים שכל דבר שאתה רוצה לעשות הולך לך בצורה הפוכה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, דע לך בן אהוב שלי, אני נמצא איתך שם ואני נתתי לך את זה ולטובתך עשיתי את זה. לטובתך עשיתי את זה, כי הקדוש ברוך הוא לפעמים רוצה להעיר את הבן אדם. בן אדם שהוא לא בסדר חס ושלום, מתנהג בכמה דברים לא בסדר, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא אני אחנך אותך. אני אחנך אותך איך לעשות את הדברים בסדר. תסתכל אליי, תרים עיניים לשמיים. חסר לך כסף, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תפתח את העיניים, תסתכל עליי. תסתכל לבורא עולם. הקדוש ברוך הוא מחכה לאמונה שלנו. ותדעו לכם, אחים יקרים ואהובים שלי, מחשבה טובה יוצרת מציאות, מחשבה רעה יוצרת מציאות אחרת. כשאדם בוטח בקדוש ברוך הוא שיביא לו, הקדוש ברוך הוא חייב להביא לו. ועל זה נאמר, אשלך על אדוני יאהבך והוא יכלכלך. אחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא זה שנותן כוח, אומר הקדוש ברוך הוא, אז מה אתה דואג? זרוק את זה עליי. אתה רוצה אישה? תשלך על השם את הצרה שלך. אשלך על הקדוש ברוך הוא יאהבך. אני מכיר מעשרות ומאות של אנשים, אני מקבל מכתבים, אחים יקרים שלי,
מהאנשים ששמעו שיעורים, קיבלתי מכתב מאישה שהייתה גרושה 4 שנים, התחננה לבורא עולם, היא רוצה חתן צדיק, וברוך השם מצא חתן, זרקה את המכנסיים, שמה חצאיות, מתלבשת בצניעות, שומעת את הרב יגאל כהן בלילות. שמעתי שיר לא מזמן. איך קוראים לו? חיים איפרגן. שומעת אותו רק בלילות, מעניין בלילות. טוב, אמרו לי שיש לי קול מרדים. אמרו לי, יש הרבה אנשים אומרים לי, הרב, אני כל לילה נרדם איתך. אני לא יודע אם זה מחמאה או עקיצה, אם אני כל כך משעמם שאני מרדים אנשים, אתה יודע, מי שרוצה להירדם, באמת, תנסו את זה פעם, שימו אוזניות באוזן, שמעו את הקול שלי מדבר, אומר לכם, 5 דקות, אני מרדים את עצמי לפעמים בלילה. אני מדבר לעצמי, ג'יק, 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 ונרדם, משתבח שמו לעד, איזה חרופ, עכשיו אני, זה עיבוד הכרה, זה לא שינה, אני לעולם שכולו טוב. אחים יקרים ואהובים שלי, תשמעו צדיקים שלי. הבוטח באדוני חסד יסובבנו. אחרי שלמדנו אמונה, המדרגה הבאה אחרי זה ביטחון. מה זה ביטחון בהשם? ביטחון בהשם זה אני בוטח בקדוש ברוך הוא שהכל יהיה בסדר. תגיד את זה, תגיד. אני בוטח בבורא עולם שייתן לי אישה טובה. למה? לא בגלל שמגיע לי, בגלל שהוא אוהב אותי. ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בשועתך. כתבתי 3 ספרים, 2 ספרים וספר אחד שזה פירוש לחובת הלבבות. ושני הספרים הראשונים קראתי להם על שם הפסוק הזה. ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בשועתך. לפני 7 שנים היה לי חלום להקים בית מדרש, לקנות שטח ולהקים בית מדרש. וברוך השם השתבח והתעלה שמו לעד. ותאמינו לי, אחים יקרים, צחקו עליי כולם. מה זה צחקו עליי? הייתי נראה, באים אליי היום תלמידים שלי, אומרים לי, הרב, ריחמנו עליך. כשבאתי, דפקתי על השולחן, והרב לניאדו, אתה זוכר? אתה לא היית פה לפני 7 שנים? אמרתי, אני רוצה לקנות את השטח של יביע עומר. רוצה לקנות את השטח של יביע עומר. עכשיו, אחים יקרים שלי, בעליות לתורה פה, המצב בטטה. חי שקלים, 36 שקלים. אם הוא מגיע ל-101, חזן עושה לי ככה עם ה... זה עושה לי, עשינו, שיחקנו אותה היום, השתבח שמול עד, הרבצנו קופה. אין פה עשירים גדולים, אנחנו אנשים פשוטים, כולם פה אנשים פשוטים. אחים יקרים שלי, אבל דבר אחד לא עזבתי. זרקתי על הקדוש ברוך הוא וידעתי, הוא לא יעזוב אותי. הוא לא יעזוב אותי. אחים יקרים ואהובים שלי, כל דבר שתרצו להשיג בחיים שלכם, בריאות, פרנסה, חוכמה, תורה, זיכוי הרבים, מעשי אישה טובה, ילדים טובים, מי שיבטח בקדוש ברוך הוא, מי שיקח את האמונה שדיברנו עליה היום, שהכל בידיים שלו, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה מאמין בי בן אהוב שלי? עצם זה שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, זה לבד יגרום לקדוש ברוך הוא לתת לך את מה שאתה רוצה. רק תפתח עליו, תישען עליו, תגיד לו, ריבונו של עולם, אני סומך עליך, קח ממני את הצרה הזאת. ריבונו של עולם, חסר לי אישה, אני רוצה אישה, אני רוצה בעל. אני סומכת עליך שתיתן לי את הבעל שלי, כי רק אתה יכול לתת לי את הבעל שלי. אחרי אמונה אמיתית בא ביטחון אמיתי. מה זה אמונה? אמונה זה אני יודע שבורא עולם הוא זה שנותן ביטחון, אני סומך עליו שהוא ייתן. תדעו לכם, אחים יקרים, תפילה יש לה כוח גדול, אבל תפילה זה עולם תחתון. המחשבה היא הרבה יותר גבוהה מתפילה. מחשבה, כשאתה זורק על השם יאהבך, גול על אדוני דרכך בטח עליו והוא יעשה. זה הפסוק שבחרתי לכתוב פה בבית הכנסת. הפסוק הזה אומר, גלגל על השם כל צרכיך. גברת יקרה שרוצה בחור טוב להתחתן איתו, גלגלי את זה על השם יתברך ותחשבי בלב שלך, אין עוד מלבדו של השם יתברך, והוא אחד יחיד ומיוחד שיכול להביא לי את השידוך שלי. רק הוא יכול להביא לי את השידוך שלי. אתה רוצה פרנסה? ריבונו של עולם, רק אתה יכול להביא לי פרנסה. ואני, יש לי 2 ידיות שאני מושך אותם כל יום ובוא, שופך עליהם בורא עולם, שפוך עליי את השפע שלך. ואחים יקרים שלי, אני אומר לכם, הסכומים פה הם מדהימים. בבניין עכשיו אנחנו מגיעים ל-500,000 שקל כל חודש. 500,000 שקל כל חודש. אני לא מאמין שאני אומר את הסכום הזה. כל בוקר אני קם, יש לי פה חברים,
יש לי פה חברותה שאני לומד איתו רב פריאוף, תשאלו אותו מה אני עושה כל היום. תשאלו אותו אם אני עכשיו הולך ומחפש כסף על העצים. אין לי כלי נשק אמיתי להביא כסף למקום הזה, אין לי נשק. יש לי רק נשק אחד. והנשק הזה זה גם שלכם. אמונה, תמימה, פשוטה, על בורא עולם. שהוא ייתן, הוא חייב לתת. בטח עליו, והוא יעשה. הוא חייב לתת במי שבטח בו. ועל זה אומרת התורה הקדושה, והאמין בהשם, ויחשביה לו לצדקה. אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי. פותח סברים, יוסי, דוד, שמעון, שמואל, יונתן, פותח את הספרים של כל אחד ואחד. בודק, מגיע לו, לא מגיע לו. מגיע לו שלום בית, מגיע לו בריאות, מגיע לו אישה, מגיע לו ילדים, מגיע לו פרנסה, מגיע לו זיווג הגון. לפעמים לא. אבל אם הוא מאמין בהשם, ועולה למעלה האמונה שלך, ריבונו של עולם, ואני בחסדך בטחתי, אוי איזה פסוק זה, ואני בחסדך בטחתי, יגן ליבי בישועתך. ואני בחסדך בטחתי, זה אומר, בוטח בחסדיך מרובים, ריבונו של עולם, לא מגיע לי, אבל אני בוטח בחסדיך מרובים, ואני בחסדך בטחתי, יגן ליבי בישועתך. ואני בחסדך בטחתי, אומר הקדוש ברוך הוא, שמעון החמוד שלי, סומך עליי, יוסי סומך עליי, דוד סומך עליי, יונתן סומך עליי, תנו לו. אתם יודעים למה תתנו לו? רק בגלל דבר אחד, בגלל שהוא מאמין בי. ויאמין בהשם ויחשביה לו לצדקה. עצם זה שיהודי מאמין בקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו לעד. אחים יקרים ואהובים, לא הספקתי להגיד לכם את כל מה שיש לי. אבל תדעו לכם נשמות טהורות שלי. אם אתם תחזקו את האמונה שלכם, את השיעור הזה אתם צריכים לשמוע 10 פעמים, 15 פעמים, 20 פעמים, 30 פעמים. אני שומע אותו, אני מדבר על זה, אני חוזר על זה. יש לי אבא שבשמיים. יש לי אבא שברא אותי. יש לי אבא שמחיה אותי, ויש לי אבא שמנהיג אותי. הוא לא יעזוב אותי. והאבא הזה שומע את התפילות שלי, האבא הזה שומע את הבקשות שלי, והאבא הזה שומע את מי שבוטח ונשען עליו ומאמין בו. ויאמין בהשם ובמשה עבדו. תאמין בקדוש ברוך הוא. מה אתה צריך, בן אדם יקר שלי? אתם רוצים, אתם שואלים אותי? אתם שואלים אותי? אתם יודעים מה אתם צריכים? אמונה בבורא עולם. הרב ארוש הצדיק, שם ישמרו וחיו. פעם מישהו בא אליי ועליו ואמר לו, הרב, אני צריך ברכה. למה אתה צריך ברכה? הוא גרוש, בלי ילדים, ובלי זה, ובלי זה, והמצב בטטה, ולא הולך לו בזה, ולא הולך לו בזה, ולא הולך לו בזה. אתם יודעים מה הרב אמר לו? אני אברך אותך בדבר אחד. דבר אחד אני אברך אותך, שיהיה לך אמונה אמיתית בבורא עולם. ברגע שיהיה לך אמונה אמיתית בבורא עולם, יהיה לך את הכל. אחים יקרים ואהובים שלי, נתתי לכם נשק טוב היום. תלכו הביתה, כל אחד ואחד, מי שנמצא במשבר. אומר רבי נחמן, אין ייאוש בעולם כלל. השם רואי לא אחסר, השם רואי לא אחסר, השם רואי לא אחסר. צריך להיות עקשן, עקשן בדבר הזה. אני מאמין באמונה שלמה שיש בורא לעולם. אני מאמין באמונה שלמה שבורא עולם לא יעזוב אותי. אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לי, והוא ייתן לי. למה הוא ייתן לי? כי הוא אבא שלי. כשילד בא לבקש מאבא, והילדות שלי שיהיו בריאות מבקשות כל יום, כל יום בלי הפסקה, הן יודעות, אבא ייתן להם, כי אני אבא. אני לא יכול לסרב לילדים שלי. אבא נותן לילדים, אבא כי אבא אוהב אותם, כי אבא רוצה בטובתם, והקדוש ברוך הוא לא יכול לסרב לכם, כי אתם הילדים שלו. אבל לפעמים הוא רוצה שתסתכלו עליו, שתשענו עליו, שתבטחו בו, שתדעו שיש לכם אבא גדול. יש לך אבא גדול? יש לך אבא ענק, שהוא לא יעזוב אותך והוא ייתן לך את כל מה שאתה צריך, אח יקר שלי. וזה דבר שצריך להחדיר טוב טוב לנשמה. וזה ממלא אותנו בשמחה. ממלא אותנו באושר. למה זה ממלא אותנו באושר? אני לא יודע איפה תהיה מחר, יהודי יקר. אבל אני יודע שאתה תהיה בידיים הכי טובות בעולם. בידיים של מי שאמר והיה עולם. של מי שאוהב אותך הכי הרבה. של מי שברא אותך, של מי שמחיה אותך, של מי שעושה לך את כל הטוב שבעולם. יש ספר שכתבתי על חובת הלבבות. שער הביטחון המבואר.
זה ספר שאני לומד בו כל יום כבר למעלה מ-20 שנה. והוא שינה לי את החיים, הוא יכול לשנות לכם גם את החיים. אני לא מבקש מכם שתקנו את הספר בשביל להרוויח כסף. אני מבקש מכם לקחת את הספר בשביל שאתם תלמדו בו, אבל יום-יום. אתה לא מפספס יום, אחי. זה ספר שכתבתי פירוש על חובת הלוות שער הביטחון. כתבתי אותו פירוש קל, קיבלתי היום מכתב תודה מגברת שאומרת לי שניסתה כמה שנים ללמוד את הספר הזה ולא הצליחה, ועכשיו בעזרת הספר היא מצליחה. אני מבקש מכם, אחים יקרים ואהובים שלי, אתם רוצים חיים של שלווה, חיים טובים? קחו את הספר הזה. אני דיברתי עליו לפני שאני הוצאתי את זה, שזה ספר טוב. עכשיו זה פירוש קל. תקראו אותו, תזכו את הרבים, תתנו את זה לחברים שלכם. למי שעובר משבר, שכל בוקר תתחיל בידיעה. הפרנסה שלי זה בידיים של אללה, של בורא עולם משתבח שמו לעד. הוא לא יחסיר ממך כלום, הוא ייתן לך את זה. מי שצריך בריאות, אחים יקרים שלי, גם בריאות במיוחד היום, קורונה, תגיד במשפט הזה שאני אומר, ריבונו של עולם, אני בוטח בך שלא תיגע בי הקורונה, לא בי ולא בני משפחתי. אני בוטח בקדוש ברוך הוא שלא תיגע בי הקורונה. אני בוטח בבורא עולם שלא תיגע בי הקורונה. למה? כי בורא עולם הוא טוב. מי שבוטח בהשם, חסד יסובבנו. ואני הקטן מאחל לכם, ימלא השם משאלות לבכם לטובה ולברכה. תן לכם הקדוש ברוך הוא פרנסה בשפע גדול עד בלי די. אריכות ימים, בריאות ושלווה, ששון ושמחה, כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו לטובה, אמן ואמן.